כשמלווים את נטע ברזילאי במקום כמו קייב שבאוקראינה, מבינים מיד עד כמה בינלאומית ההצלחה שלה. היא זמרת שמצליחה בקלות למשוך את תשומת הלב ולרגש עוברי אורח. I saw her on Eurovision. It's a winner of contest, your contest. So, I'm so excited to see her. לכאן הגעת מאיפה? הגעתי לכאן. קלן קולון, עד עכשיו לא תפסנו ביחד איך אומרים את השם של המקום הזה, זה בגרמניה, ולפני זה היינו במדריד, ולפני מדריד היינו בברלין, ולפני ברלין היינו בפרנקפורט, וזה מטורף. Israel is the winner of Eurovision Song Contest. Israel זכתה באירוויזיון. ברמה המקומית, נטע ברזילאי השיבה לנו את הכבוד האבוד אחרי 20 שנות בצורת באירוויזיון, ובכלל במדינה רוויית בעיות כמו שלנו, ניצחון בתחרות הזו הוא דבר שמחזיר טיפה צבע ללחיים. אבל גם ברמה הבינלאומית היא הביאה איתה לעולם מסרים שעוררו הזדהות כמעט בכל מקום, והפכו את הניצחון שלה להרבה יותר ממוזיקלי. לפני שהתחיל כל העניין עם הכוכב הבא בכלל, אז אני ונטע היינו זוג של מופרעים, שבכלל לקחתי אותה לאיזה פרויקט שלי, אבנגרדי לגמרי, ניסיוני לגמרי. זה היה נורא נורא כיף לגלות שאפשר לקחת את אותו הדבר, את אותה אנרגיה, את אותו הסיפור, אבל להציג אותו לאלפי ואז עשרות אלפים ואז מאות אלפים ואז מיליוני אנשים. I'm not your toy! יצא לך בטח לשמוע על כל סוגיית השיר הגנוב בנוגע לטוי. מה עמדתך? קודם כל, זה מצחיק. אותי, כל הסוגיה הזאת. ודבר שני, שכשטוי הגיע אליי, היו הרבה תחושות. אבל לא יכולתי להתעלם מכמה שזה היה פרש, חדשני. זה לא היה נשמע כמו שום דבר אחר. דברים ייפטרו עם האנשים שאמורים לטפל בזה. ואני אמשיך לעשות מוזיקה. Thank you! I love my country! Next time in Jerusalem! כשברזילאי אמרה בתמימות את המילים האלה, היא לא חזתה את תגובת שרת התרבות מירי רגב שרחבה על העניין. עם כל הכבוד לאיגוד האירופאי, ויש לי כבוד גדול, אני אמליץ לממשלה ולראש הממשלה שהאירוויזיון, אם הוא לא יהיה בירושלים, לא נכון יהיה להריח אותו. ירושלים, תל אביב, 30 דקות אחד מהשני. האירועים של האירוויזיון, נגיד השטיח האדום, כל מיני דברים כאלה, יכולים להתקיים כל הזמן בכל הארץ. ואם זה יהיה בירושלים, זה יהיה מדהים, ואם זה יהיה בתל אביב, זה יהיה מדהים, ואם זה יהיה בחיפה, זה יהיה מדהים. פשוט יהיה מדהים, האירוויזיון יהיה בישראל, וזה מה שחשוב. ולכל בעלי העסקים, ולכל האנשים פה, מגיע את הדבר הזה, שהוא יקרה פה. אנחנו סתם עושים רעש. So we just landed, I don't know where we landed. Madrid was amazing. We finished the show at 4 and then at 6 we had a flight and we slept on the floor of the airport. מסתכל פה ככה על העיר מסביב, ואני תוהה כמה זמן יש לך בכלל לטייל קצת, לנצל את הביקורים האלה. זה קטע, כאילו אתה לא באמת מטייל, אין ספק. אבל אתה גם רואה את החום של האנשים, זה מהמם. אני מאוד מאוד נהנית. ובזמן שהיא מופיעה ומקליטה בעולם, כאן לא מפסיקים לדבר עליה בכל פעם בהקשר אחר. והיה כמובן את הרגע הזה של דורון מדלי, אחד מיוצרי השיר טוי. הניצחון שלי ברמה הפרטית שלי, זה הניצחון האמיתי, מכיוון שאני לוקח את זה איתי כל החיים. נטע, מה שנקרא, נקלעה לסיטואציה. לדורון נעשה עוול גדול, ואני חושבת שזה חוסר צדק, ולא מגיע לו. תראה, דורון הוא אחד האנשים הכי מיוחדים והכי מדהימים שפגשתי בחיים שלי. דורון חלם את האירוויזיון במשך 10 שנים. 10 שנים. הוא חלם איך הוא זוכה בו. כשהוא אומר שאני נקלעתי לסיטואציה, אני נקלעתי לסיטואציה שבו הוא חולם את הזכייה כבר 10 שנים. והוא כתב את השיר הזה, והוא באמת אמר לי, את מוזמנת להצטרף אליי לזכייה שלנו באירוויזיון. ברזילאי באמת מחוברת לאנשים שיצאו איתה למסע מהרגע הראשון. כל הצוות המקצועי שהיה צמוד אליה בתחרות בליסבון מלווה אותה עד היום,
ואפילו את קמפיין הפרסום הראשון שלה בקריירה, שצילמה השבוע בקייב לפרטנר טיווי ונטפליקס, היא עושה עם הבימאית קרן חוכמה שכבר ביימה לה את הקליפ המוצלח של טוי. לא חוששת מהביקורת שתבוא, על ההתמסחרות שלך, את אומנית, את יוצרת. חשבנו ביחד על קונספט, וחשבנו ביחד על כאילו איך נעשה, וזאת ממש יצרנו תוכן איכותי. בעיניי, איזה כיף שיש תוכן טוב בריאליטי, איזה כיף שיש תוכן טוב באירוויזיון, איזה כיף שיש תוכן טוב בפרסומות, אותו דבר. היא מתייחסת לעניין הזה כיצירת אומנות, ואפשרנו לה להתייחס לזה כיצירת אומנות, ואנחנו שילמנו לה כמה שהיא רואה לקבל על כל הכבוד והטוב שהביאה למדינת ישראל. אנשים אשכרה באים זה, לראות אותה, באוקראינה. אנשים באים, עומדים מאחורי, שמנו פסים כאלה, אתה יודע שאסור להתקרב, מתי אנחנו עושים אסור להתקרב? זאת הזיה מאוד מאוד רצינית. כאילו, לא משנה איפה אני הולכת, אנשים, כאילו, אתה כבר לא תייר, אתה כבר לא זה, זה ממש אנשים מזהים. זה ממש, ממש, ממש מצחיק. ומעניין, כי הלוק שלך דווקא סטנדרטי כזה, מאוד, וזה, מאוד ובכל גנרית, זאת הם מזהים. מאוד בכל גנרית. בכל זאת מצליחים איכשהו... אחת מתוך. איך תרגישי כשתיסי על הילון ותראי פתאום שלט חוצות שלך? התחושה היא מצחיקה, אבל אני מרגישה שזה... שזה תיקון נורא גדול, כי כשאני הייתי ילדה, לא ראיתי גוונים של יופי. אז באמת האמנתי למה שאמרו לי, שאני לא ראויה. מי אמר? כאילו, למה? אז אני רוצה להופיע על שלט חוצות בשביל כל אלף הילדות כמוני, שהן לא ממש נראות כמו הסטנדרט. Yeah.